שלום רב לכם. השבוע במשחק המרכזי, מפלגת העבודה מתיימרת להחליף את השלטון של בנימין נתניהו, ובינתיים בחיריה מסתבכים בשרשרת שקרים וסילופים. אנחנו נהיה כאן עם אמיר פרץ, המועמד לראשות מפלגת העבודה, וננסה לשאול אותו האם המפלגה הזו תהיה מסוגלת להתנער מן התדמית הקשה שדבקה בה. ואחר כך, גרמניה מזהירה את ישראל מפני משבר חמור ביחסים בין שתי המדינות. גם טראמפ מחדש, האם מדינת ישראל בפני משבר בינלאומי שצריך להיערך אליו? ולסיום, קווי שפרן מבקר בחדר הסגלגל של דונלד טראמפ, אבל תחילה לאורח המרכזי שלנו, חבר הכנסת אמיר פרץ, שלום לך אדוני. שלום וברכה. אתה מוביל בסקרים הפנימיים במפלגת העבודה, אתה אולי תהיה בעוד כמה חודשים יושב ראש מפלגת העבודה בפעם השנייה. למה בעצם שאני חושב על זה? זאת מפלגה מרוסקת גמורה, שלי, קבל, משקרים, סיפורים, דילים, שמילים. זו מפלגה שאתה מסוגל לרומם? תראו, זו מפלגה שבהחלט עוברת תקופה קשה, מאוד מורכבת. אבל בסופו של דבר, מדובר במפלגה עם אנשים טובים, שמקיימת שיח דמוקרטי לוהט, שמביא לעתים להתרחשויות מסוג זה. ברור לחלוטין שהאירוע האחרון שפקד אותנו, הוא אירוע לא נעים. הוא אירוע שאיך לומר, מגביע את גובה הלהבות. חשת מבוכה ואני, מסוימת? אני מעדיף להיות מאלה ש... מה שנקרא, שמים קרח על המדורה הזאת ולא מוסיפים עוד חומר לבערה, כי יש מספיק. אני חושב שהבית מפויח, צריך לנקות את כל הקירות, לסייד הכל מחדש, אבל בסך הכל, תאמין לי, יש לי את הניסיון הפוליטי אולי הגדול ביותר. אין בית יותר טוב מפלגת העבודה, עם כל המאבקים הפנימיים שקיימים. עם כל מה שראית פה. אגב, אני זוכר שאתה ואיתן כבל הייתם חברים קרובים, שלא לומר ממש טובים. אנחנו עדיין חברים. אתם עדיין חברים. אבל נגיד אתה יושב ראש המפלגה, ומספר 3, 4, 5, 6, 7 ברשימה, לא משנה מי, מסתבך במין פרשייה כזו. מה אתה אומר לו? אני חושב שנאמר הכל. הדברים הקשים שנאמרו בין יושב ראש המפלגה לבין שלי וקבל הם מספיק חריפים. אני לא צריך להוסיף לזה כלום. מה שאני מציע עכשיו, לכל המתמודדים על ההסתדרות, אם באמת רוצים שהתרומה להסתדרות ולציבור העובדים תהיה אכן תרומה רצינית, בואו קיימו שיח על הנושאים המרכזיים, על ציבור העובדים, על מה מצב הגמלאות, מה מצב שכר המינימום, חברות כוח אדם. זה יהיה שיח מפרה. אם האזרחים בישראל יביטו בשני מועמדים, שניהם חברי מפלגת העבודה, אבל מקיימים דיון אמיתי. אבל עמוק. הם לא מקיימים כרגע דיון, אני הם קודשים זה את זה. ניסנקורן מנסה למנוע משלי להתמודד, שלי יחימוביץ' עושה קומבינות, זה לא בדיוק דיון, נכון? זה לא דיון שאתה גאה בו. אני קיבלתי החלטה לפני ששלי יחימוביץ' הכריזה על המועמדות, אבל בכל מקרה, אני הגעתי למסקנה כבר זמן רב, שאבי ניסנקורן הוא יושב ראש הסתדרות מצוין. כן, ואתה תומך בו. אני חושב שהוא הצליח, הוא הצליח להסיט את מרכז הכובד של ההסתדרות לנושאים חברתיים, לטפל בשכר מינימום, חברות כוח אדם, לאחרונה הוא העביר חקיקה, יחד עם הממשלה, להעדפת עובדים בעלי מוגבלויות לקליטה במקומות עבודה, ואני בהחלט חושב שהוא ינצח. אבל אני אומר לך, אחרי שהוא ינצח, אני מתכוון לעשות הכל, שגם שלי וגם קבל יהיו חלק מהמערכה להחלפתו של נתניהו. אוקיי. כי זאת המערכה האמיתית. שים נקודה רגע. בוא נדבר על יצחק הרצוג. אתה מתמודד מולו. כן. הוא יושב ראש מכהן. ומתפרסמות ידיעות, היסטוריות כבר בשלב הזה, שמספרות על תקופת המסע ומתן עם נתניהו. מסע ומתן שאתה נתת לו חבל, לא תקפת אותו, ומצד שני התנגדת בצורה נחרצת להיכנס לממשלה. כשאתה רואה את הדברים כרגע על השולחן, כלומר דברים שאולי היו קרובים מאוד לקרות. אתה לא חושב שמגיע מילה טובה להרצוג על המהלכים שהוא הוביל? אני בהחלט חושב שהרצוג הלך ביושר רב, בידיים נקיות. אני הזהרתי אותו מדבר אחד. אמרתי לו, שמע, ידידי, אני כבר הייתי שם. ביבי מכין לך מלכודת של דבש. אני לא אמנתי דרך אגב שהוא יממש זאת עוד לפני ש... בוז'י ייכנס לממשלה. אני חשבתי שהוא הולך לפתות את בוז'י, להכניס אותו לממשלה, ואז לזרוק אותו בצדי הדרך, כמו שהוא עשה לכל השותפים שלו. מה אמרתי לו? אמרתי לו, בוז'י, תיזהר.
ביבי מומחה להכין מלכודות דבש, אתה תשאר רק עם העוקף. כן, אבל אתה זוכר, אבל אתה זוכר את הדיאלוג שהתקיים כאן, והשיח והביקורת שהתקיימו כאן, כולם אמרו על הרצוג, שכל מה שמעניין אותו זה הכיסא, הוא רוצה להיות שר חוץ, והוא מציל את הקריירה הפוליטית שלו. מתברר שהאיש באמת היה אידיאולוג אמיתי בתחום השלום, מה שאתה חשוב גם לך. חשוב מאוד, ואני יכול לומר לך שאני ידעתי פרטים. הרי בסך הכל בוז'י די שיתף אותי בפרטים, אני לא הדלפתי אותם. כולנו ידענו שהמדינות באזור רוצות משהו אמיתי. כולנו ידענו שג'ון קרי יעשה הכל. לא ידעתם אבל שנתניהו רוצה משהו אמיתי. אני רק אמרתי שנתניהו הוא כנראה לא הפרטנר. כי גם ראש נשיא מצרים הופיע בלשונו ואמר אני פונה אל העם הישראלי בביטויים של שלום וכו' וכו'. כלומר ידענו שיש רצון טוב שזו שעת כושר, אבל ידענו שלבנימין נתניהו לא תהיה את היכולת, והוא שוב פעם יעדיף את הקואליציה שלו על פני העתידה של מדינת ישראל. חבר הכנסת עמיר פרץ, אתה יודע שאם תהיה יושב ראש מפלגת העבודה, יכול מאוד להיות שתהיה בסיטואציה שתצטרך לנהל מסע ומתן קואליציוני, אם לא אחר מאשר בנימין נתניהו בפעם הבאה. מה אתה תעשה? אתה פוסל לחלוטין ישיבה איתו בממשלה? כי אתה לא מאמין לו? א', אני לא פוסל. אני כבר ישבתי איתו. אני, אם יש דבר שאני... גם פרשת. נדמה לי שאתה היית הדומינו הראשון שהפיל את הממשלה הקודמת. נכון. אני באתי כי היה מסע ומתן לשלום. ברגע שהמסע ומתן נפסק, פרשתי, התפטרתי, אמרתי, אין לי מה לחפש. אז מה אתה עושה בעתיד? כלומר, אין פה פסילה אישית. אני אומר לך שבנימין נתניהו לא יכול להיות פרטנר לעשות שינויים מרחיקי לכת במדינה הזו. אני מאמין שאני מסוגל להביא ציבורים חדשים. זה היעד המרכזי זה שלי. זה אתה, אבל חכה שנייה. אתה צריך לנהל מסע ומתן קואליציוני. אני מאמין שאני מסוגל להקים גוש חוסם שממנו נקלוט ביחד איתנו את המפלגות היותר מתונות, את מפלגות דוגמת כחלון, דוגמת שס ואחרים. באמת? ברור. אתה מדבר איתו? עם כחלון? אני וכחלון ידידים משכבר לא, הימים. אתה צריך לדבר איתו פוליטיקה, וזאת אני השאלה לא הגדולה. אני לא יכול לדבר איתו הוא פוליטיקה. הוא נמצא בימין, אתה נמצא בשמאל, מה הקשר ביניכם חוץ מי? אני לא יושב ראש מפלגה היום, ואני לא מתיימר לנהל שיחות מהסוג הזה לפני שקיבלתי את הסמכות. כבוד, יש יושב ראש מפלגה? אני מאוד מכבד אותו, אני לא אכתוב. אבל אתה שואל פוליטי ותיק, אתה יודע שצריך להכין את הקרקע, ואתה לא תחכה הרי עכשיו ליולי, ואז תתחיל בשיחות, ואולי יהיו בחירות בסוף השנה. אתה לא יכול לדעת. ולכן אני שואל אותך עכשיו, האם אתה מקיים דיאלוג אולי, כדי לבנות את האופציה שהגברת לבני דוחפת אליה, איזושהי פלטפורמה דמוקרטית היא קוראת לזה, פלטפורמה של מרכז שמאל. קודם כל נסיים את הבחירות בתוך מפלגת העבודה. נייצב את הבית שלנו. מפלגת העבודה היא הלבנה המרכזית בכל מחנה מרכז שמאל בעתיד. לאחר שנבנה את הבית, נייצב אותו, נעמיד אותו כחוליה מרכזית, נבנה לנו תעודת הזהות. הרי תעודת הזהות היום לא ברורה לחלוטין. נחדד את תעודת הזהות, נבנה פלטפורמה שפונה לציבורים חדשים. כי מה קורה היום? שים לב. לפיד אגב, היום... אגב, אתה בעד פריימריז פתוחים? יש כאלה שאומרים כדי לבנות הבית מחדש. צריך להפסיק את המפקדים ואת האנשים והטופסולוגיה, ובואו נפתח את זה לכל הציבור, שהציבור יחליט מי יעמוד בראש מפלגת העבודה. אתה בעד הרעיון הזה? רק אם כל הגוש משתתף בו. אם יש פריימריז פתוחים שגם לפיד בפנים, שווה. לא, אבל זה קשור לפיד. למה לפיד חייב להגיד כן למשהו שקורה במפלגת העבודה? אני שואל לגבי מפלגת העבודה ספציפית. לא, אם כל הגוש בא, כולם באים וכולם אומרים, ויתרנו על הכל. אין שום סיבה שמפלגת העבודה תוותר לבד על כל הנכסים שלה כדי לרסק את עצמה לדעת בשום פנים ואופן. למה זה ירסק? מכיוון שא' אין חוק במדינת ישראל שמאפשר פריימריז פתוחים. אי אפשר לעשות זאת. כי אין מושג כזה שנקרא מצביע. יש מושג שנקרא חבר, שנמצא בפיקוח. כן, אבל זה הדבר הטכני. לא. אתה לא חושב שזה נכון שכל הציבור הישראלי ישתתף ויגיד, וואלה, בחרתי את הרשימה, בחרתי את יושב ראש המפלגה, שאחרי זה אני אצביע גם בשבילו בבחירות הכלליות. לא, זה לא עובד ככה. זה לא עובד. אתה נגד, אוקיי. יהיו יותר... תגיד שאתה נגד, זה הכל. א', אני נגד. אתה תנגד. אם זה רק... אמרתי כל הזמן. אוקיי. בואו נבחין. אני חושב שחברי מפלגת העבודה רשאים לשמור על מעמדם. אני חושב שאין שום סיבה שבעולם לפרק את מוסדות מפלגת העבודה. אבל אם יבוא רעיון ענק, כמו שאני אומר שכל השותפים בגוש אומרים, אנחנו מבטרים על הכל, אנחנו לא נדחה זאת, אנחנו נבדוק זאת. Okay. עכשיו אנחנו מתמקדים בלבנות הבית שלנו, לחזק אותו, לחדד את הערכים שלו ולהכין אותו למאבק האמיתי. שאלה אחרונה. אתה יודע מה? אולי אני יכול אפילו להאמין שאתה מסוגל להביא כמה מנדטים מהליכוד. כי עשית את זה ב-2006, כשהיית יושב מפלגת העבודה. למען הדיון אני אומר את זה.
איך אתה תביא את הקולות של מפלגת העבודה שבאחו ללפיד? אני חושב שזה... שכבר לא רואים במפלגת העבודה מוצר סקסי. אני מעריך שברגע שאותם מצביעים שלנו, שחונים עכשיו אצל לפיד, חנייה זמנית בלבד, כן? עם פתק של חנייה קצר מועד, הם יראו שאנחנו במפלגת העבודה מסוגלים להעביר ציבורים מצד ימין לצד שמאל של המפה הפוליטית, הם יחזרו בהמוניהם. אני היום עושה חוגי בית, שתדע לך, רק במקומות האלה שמצביעים שעברו ללפיד. הייתי במוצאי שבת בחוג בית בכפר ויצקין, אנשים שהיו לפיד בתום החוג בית אמרו, אנחנו חוזרים לעבודה. עכשיו, שים לב מה קורה היום. היום יש 24 מנדטים למחנה הציוני, יש 11 מנדטים ללפיד, ביחד זה 35. כן. לפני חודשיים היה סקר שלפיד קיבל 25 מנדטים, אנחנו עשרה, עוד פעם 35. כן. לכן זה משחק סכום אפס, וכולם יודעים שהדרך היחידה להחליף את נתניהו היא להביא את ה-6-7 מנדטים שאתה מדבר עליהם, וברגע שציבור המחנה הציוני ידע שאנחנו חזקים, יציבים, עם הנהגה שמובילה ויודעת מה היא רוצה, הם יחזרו הביתה בגדול. בכן ולא. אתה מביא ביטחוניסטים לצדך אם אתה מנצח? אתה מביא גבי אשכנזי, גנץ כאלה? בלי להיכנס לשמות, אין ספק שאנחנו נחזק את החלק הביטחוני שלנו בתוך המפלגה. חשוב מאוד כדי לתת לציבור הישראלי תחושת הביטחון, בעיקר שאלת הביטחון האישי. טוב, ברעיון הבא אנחנו נדבר בהרחבה על השמות האלה. אמיר פרץ, שלום ותודה. תודה.